הערב, במעמד מרגש זה, מול הכותל המערבי, שמהווה סמל ומגולל בתוכו את סיפור העם היהודי, אנו מעניקים לראשונה את האות והסיכה ליחידת הסיירות של משמר הגבול ירושלים, שהוקמה לפני כארבע שנים. אנו מציינים היום אבן דרך נוספת במצובה של היחידה, והיותה יחידה ייחודית ומובילה בתחום המחוז ומשמר הגבול. השנה חוותה היחידה אירועים מטלטלים בסיכולי פיגועים ובפעילויות מבצעיות מגוונות. סיירות יקרות, אני גאה ונרגש להיות כאן איתכן היום. תמיד האמנתי והערכתי את עבודתכן. אני מלא גאווה לראותכן במשימות דרוכות, חדורות מוטיבציה ואמונה במשימה, והופעתכן, כמו אז גם היום, תמיד הייתה מודל לחיקוי. השתלבתן והוכחתן יכולות מבצעיות ראויות להערכה. פעלתן ללא לאות למען ביטחון העיר ירושלים, להגן על תושביה ולהחזיר את מרקם החיים ושגרת התושבים, והוכחתן אומץ ודבקות במשימה. הייתן לכיפת הברזל של העיר. סיכה זו הינה סמל, אך מעל הכל היא ההוכחה כי אתן הרוח הנושבת שתעניק לכם עילוי ועוז במעלה הדרך. אני, שלא היה לי ספק ביכולתכן, מפקדת יחידה גאה, עומדת ומסתכלת עליכן בגאווה, להעניק לכם את סיכת היחידה המעידה על שייכות, זהות וגאוות יחידה.